עולת תמיד, העשויה מהר סיני, לריח ניחוח איש של אדוני, ונזכור רביעית ההין לכבש האחד בקודש, הסך נסך שחר לאדוני, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים כמנחת הבוקר, וכנזכו תעשה איש ריח ניחוח לאדוני. וביום השבת שני כבשים בני שנה צמימים ושני עשרונים, סולת מנחה בלולה בשמן, ונזכור עולת שבת בשבתו על עולת התמיד, ונזכר